הדובר האחרון לערב, אלוף עמוס גלעד, אני מניח שמוכר לכולנו, עשה את רוב שירותו הצבאי במודיעין, היה דובר צה"ל, רח"ט מחקר, מתאם הפעולות בשטחים, ובעשר שנים בערך האחרונות ראש האגף המדיני-ביטחוני במשרד הביטחון. אני אגיד ידו בכל ויד כל בו, אבל במובן החיובי של העניין, עמוס, בבקשה. אחרון זה אני מניח לא קל, אני מתנצל על ההופעה המכובדת, זה פשוט בגלל עיסוקים אחרים, שם אני נדרש למדים האלה. מה שאני מבקש לעשות שלום שמעון, מה שאני מבקש לעשות בחצי שעה שהוקצתה לי, או כמה דקות יותר, ואחר כך אשמח לענות לשאלות, לא לכולם אני יכול לענות, אבל אני אשמח מאוד לנהל דו-שיח עם הציבור האיכותי פה, זה לראות את התמונה הכוללת, לאן אנחנו הולכים, זה נעשה יותר ויותר מסובך. זה לא מפריע ליומרה לנסות לתאר את זה, אבל אני אומר לכם, בינינו זה נעשה יותר קשה. ובכל זאת אני אנסה לחלוק אתכם את המחשבות, ואני רוצה להתחיל שוב עם המבצע עמוד ענן, על כל ההצלחה שמאחוריו, ששמעתם עליה. אבל אני רוצה לתאר ולומר כך, איראן הייתה והווה, למרות שכל הזמן חוזרים על זה וזה כבר נמאס, היעד המרכזי מבחינת ההתעניינות הביטחונית. כי בעצם, אם אנחנו מסתכלים מה האיראנים עושים, וזה מעניין לראות לאורך שנים, גם בישות שנקראת חיזבאלסטן, וגם בישות שאנחנו קוראים לה בשם חיבה חמאסטן. גם חיזבאלסטן זה מאוד מעניין, דווקא בין כותלי האוניברסיטה פה, באוניברסיטה נהוג ללמוד על מדינות עם חוקה, מדינות בלי חוקה, ואני טוען שיש ענף חדש, חוקה בלי מדינה. כי בלבנון יש הכל, יש נשיא, ראש ממשלה אם הוא לא נרצח, פרלמנט אם הוא עובד, ואין איזה שום קשר למדינה שגדלה בתוכו, הלא היא חיזבאלסטן. אותו דבר חמאסטן, ישות רדיקלית, אמנם סונית, עם ישויות עוד יותר רדיקליות, שבסך הכל היא נבנית בכוח רב, בלחץ רב על ידי איראן. וזה מאוד מעניין לראות, אולי להעיר את זה מהזווית האיראנית העדכנית. הפאג'ר 5, שאומנם הופעלה מיטב הטכנולוגיה בעלויות, וזה נתן גם גמישות, אבל אני מרשה לעצמי להרהר בכל רם שאילולי הטכנולוגיה הזאת, יכול להיות שכן היינו נאלצים להיכנס לשם. אם היום היינו נכנסים לעזה, אני לא מדבר מבחינה צבאית, מבחינה צבאית זה יחסית אפשרי, או בוא נאמר תואם את היכולות של צה"ל במאמצים ידועים, אבל השאלה היא, א', מה אתה עושה אחרי שכבשת אותם? זה כמו לבלוע לדעתי פרה שלמה, שלא מחולקת לסטייקים. מי ינהל את הביוב? מי ינהל את החינוך? ובכלל אם היא תעבוד שם, יכול להיות שהחמאס ייעלם, יעלו כוחות כמו סומליה. שתיים, העולם הערבי היום מאוד רגיש. אני לא סבור שהיינו יכולים להיכנס שם ולשהות שם יותר מפרק זמן קצר, אבל למי היינו מוסרים את זה? והיו נוצרים אלינו לחצים. היום, מה שמאפיין את העידן של היום, כל מהלך שאתה עושה יש לו כמו אבן כזאת שאתה זורק למים, יש לך גלים. והגלים האלה זה כולל את העולם הערבי וכולל המון משמעויות, חלקם ניתן לצפות וחלקם לא ניתן לצפות. אז כיפת ברזל, ההצלחה שלה, החשיבות שלה היא אפילו יותר גדולה ממה שהיא נראית, כי היא נתנה גמישות אסטרטגית לממשלה. אבל מבחינת הצד השני, אני רוצה להפנות תשומת לבכם, שאם מחברים את זה לאירוע שקרה בסודן, שאין אף אחד שאחראי עליו, אם אני מצרף את כל התכנים ביחד, הרעיון פה היה לשתול נשק שיש לו משמעות אסטרטגית, כי הוא מערער יציבות, והוא עלול לגרור אותך לפעולות שאתה לא רוצה, פלוס פגיעה קשה בישראל שהמלחמה היא נגד אזרחים. זה בעצם מה שקורה בחמאסטן, זה העתק של חיזבאלסטן, רק ההיקפים והאיכויות שונים. כי פשוט לחיזבאללה יש יותר תוספת ותק, יותר אולי כישרון, יש להם רצף טריטוריאלי מאיראן, דרך סוריה, ואני מפנה תשומת לבכם שכרגע יש שם בין 60 ל-70 אלף רקטות, פלוס כלי נשק אחרים, חלקם אנחנו שמים לב כי הם מגיעים לפה, בונים בעצם יכולות צבאיות, מנסים לבנות יכולות שיאפשרו להם אורך זמן עם כמויות גדולות ואיכויות גדולות של נשק, של פגיעה באזרחים, פגיעה בכלכלה, פגיעה בתל אביב. יש פה אסטרטגיה שלמה שהיא בעצם משני הכיוונים כדי להיות מסוגלים לפגוע בכל המדינה, והאיראנים עומדים מאחורי זה בכל הכוח. עכשיו תארו לכם שאכן יהיה להם גרעין. אני לא רוצה להיכנס פה אם זה איום קיומי או לא, אני עוזב את זה להרצאות אחרות. רק מה שאמר שמחני, היה פעם שר הגנה כזה,
אדמירל שמחני, שלצערי הוא כבר לא מדבר, פעם הוא היה מדבר המון והוא היה מקור לתובנות בלתי רגילות, כנראה מישהו העיר לו והוא כבר לא מדבר, הוא חי, הוא לא מדבר. בכל מקרה, הוא אמר, אחד הדברים שהוא אמר, שזה חשוב לזכור, כי אני לאורך כל השנים רואה שאכן זאת הכוונה. אנחנו האיראנים רוצים ליצור הרתעה מול ישראל, אבל זה לא הרתעה כמו בין רוסיה, ברית המועצות המנוחה וארצות הברית. כאילו, כל אחד יכול להרוס, אחד יכולה להרוס את השנייה 2,000 פעם, והם אפילו לא הורסות אחת את השנייה פעם אחת, וכדי לוודא את זה, הקימו מנגנוני וידו, עימות, קשר חם וקו אדום. כאן אין לנו שום קשר עם האיראני, ולדעתי לא יהיה, רק משום סיבה פשוטה שהם לא יסכימו. עכשיו, היה וזה כך, הרעיון הוא שבעצם נשלול ממך את יכולת התגובה, אפילו להתקפה כזאת מעזה, או מחיזבאללה, או משני הכיוונים גם יחדיו. והיה, ואתה פועל, אומרים לך, אתה זוכר מה יש לנו. ולצורך כך אתה לא צריך יותר מנגנון גרעיני אחד או שניים, או שלושה או ארבעה או עשרה טילים כאלה. ולכן לא רק מההיבט הזה, וכל פעם אנחנו מקבלים תזכורות, איראן עם נשק גרעיני זה דבר בלתי אפשרי. סיבה שנייה שאני רוצה להצביע עליה, והיא יותר ויותר מתחדדת לי לאורך הזמן, די ברור, ולא צריך פה איזה טוב ידיעה מודיעינית עמוקה, שהערבים, מדינות ערב, סעודיה, מצרים, מדינות שהן בעלות מעמד, גם אם תחת שינויים כאלה או אחרים, לא תסכמנה לעולם שהאיראנים, שבעצם רק מחציתם פרסים, ובערבית עג'מי זה מילה עם משמעות כבדה מאוד, זה מבטא המון דברים, זה קשה אפילו לתרגם. לא כל מילה בערבית אתה יכול לתרגם, בכל שפה יש את המשמעויות העמוקות. הרעיון הוא 35 מיליון פרסים, פלוס אזרים, פלוס מיעוטים, מה שקראו איראן, היא לא תהיה אימפריה עם נשק גרעיני בלי שהעולם הערבי יצטייד. ואז יש פה בעיה של דימויים. ישראל נשענת במידה רבה על הרבה מאוד דימויים, בין אם נכונים, בין אם לא נכונים, זה לא משנה. אני למשל אישית תמיד אומר, אני חובב את אחמדינג'אד, כי הוא המשווק הכי טוב של האיום האיראני. היו שנים שניסיתי להסביר בתוקף תפקידיי במודיעין לשירותים אמיתיים על האיום הזה, זה נתקל די בתחייה. הוא רק פותח את הפה, הוא מאדיר את האיום האיראני, אפילו אולי מעבר למשהו, ולצערי הוא כנראה יעזוב והוא יחסר לנו. אני מקווה שהוא לא ישמע את זה, כי זה יקצר את ימיו. בכל מקרה זה בציניות, אם מישהו מוציא את הדברים שלי פה, מה שמדי פעם קורה לי, אז אני מתכוון בציניות ואני לא אוהד אותו באמת. אבל לגופו של עניין, אם העולם הערבי יהיה נשק וזה יהיה נשק ויהיה מרוץ חימוש, ישראל ברמת הדימוי, אני מדבר על הדימויים בלבד, עלולה להיראות כמו שמשון לאחר הביקור במספרה. ויש לזה משמעויות כבדות, אני הרבה פעמים נדהם עד כמה הדימויים האלה שמייחסים לנו, שחלקם נראים מופרכים לחלוטין, אבל הם מאוד משרתים את דימוי ההרתעה של ישראל הענקית שיכולה להתמודד עם כולם. סליחה. אני חוזר למיקרופון. אני אומר, זה, בקיצור, יש איזה השלכות, זה עדיין במרכז העניין. הבשורות הטובות, לעומת אלה הוותיקים פה שמכירים את הטיפול בעניין, המודעות לאיום האיראני חובקת עולם, הסנקציות הן תוצר של הבנה משותפת לכולם, וגם כשנשיא ארצות הברית אומר, כל האופציות על השולחן, יש כאלה שמאמינים לו ויש כאלה שלא מאמינים לו, אני סבור שהוא רציני במובן הבא, שאיראן גרעינית היא פגיעה קשה בדימוי של ארצות הברית, היא פגיעה קשה במעמד ארצות הברית, לא דווקא מול ישראל, אלא מול כל המזרח התיכון, מול מדינות ערב מובילות, ולכן הדברים האלה הם רציניים, ולכן זה בראש מעיינינו. והמבצע האחרון, במובן מסוים, הוא רק תזכורת לכך, כי בכל זאת חמאסטן זה לא חיזבאלסטן, אבל עדיין כל המשמעויות שהיו פה והפאג'רים, אתם יודעים שנותנים סקירת מודיעין נניח, אומרים יש להם איקס פאג'רים, אז אומרים א', בטח הוא מגזים, ב', אולי המודיעין לא יודע, אבל כשמגיע אחד כזה אז אומרים וואלה, איך לא ידענו את זה? זה פסיכולוגיה של איך אתה ממחיש או מעביר איומים. זה מכלול אחד. מכלול שני שהוא מאוד בולט, תראו, אנחנו חיים פה באזור רב תהפוכות, ובכל זאת אנחנו פה, תל אביב, ממזרח לקו הירוק, ממזרח ליהודה ושומרון בממלכה השמית של ירדן, יש פה רצועה של שקט, זה דבר מופלא. אנחנו בדרך כלל לא מתרשמים משקט, כי שקט לא מחובר לכותרות. הרי מה זה טרור? יש לך פיגוע קשה? כן, רק סליחה לפני שאני הולך לירדן, לגבי איראן, אני רוצה להפנות תשומת לבכם, שאנחנו מצליחים לשמר הרתעה יוצאת מן הכלל עם החיזבאללה בצפון,
הרתעה מול הפעלת הכוח. אנחנו לא הצלחנו למנוע את בניין הכוח כמו שתיארתי, אבל אסור לשגות באשליות. המוטיבציה האלימה שלהם היא מאוד חריפה, וההוכחות לכך זה שהם שולחים את ידם בדברים שהם לא צריכים לקחת אחריות, אך פגיעתם עלולה להיות קשה. בראש ובראשונה, שתי דוגמאות מרכזיות. טרור בחול, שאף פעם מי שעושה את זה הוא מקווה להרוג כמה שיותר, כמו שהיו אירועים כאלה בבולגריה, והברחת אמל"ח, לצורך אמל"ח איכותי, לצורך חיבורו לתשתיות טרור מקומיות, כדי לעשות פיגועים קשים, כאשר ברור מי עושה את זה, אבל הוא לא צריך לקחת אחריות, כאילו להימנע מפגיעה. עכשיו אני רוצה לעבור לחדשה טובה, המזרח. פה אני קורא לזה שילוב של ביטחון ושל דיפלומטיה ביטחונית, שהתוצאה שלה היא מרשימה. כלומר, ירדן, בצורה שהיא מטפלת בטרור, מטעמיה שלה, מתוך האינטרס שלה. גם הרשות הפלסטינית, שניצבת מול החמאס, כל הדברים האלה יכולים להיות נתונים לשינוי, אבל נכון ל-18.07. פה הכל משתנה, פעם בעתיד ילמדו את ההיסטוריה בין דקות. יגידו בבחינה, מה היה בין 8 AM ל-8 PM? אז אני כבר מקצר את זה בין 6 ל-6 וחצי. נכון ל-6 ו-7 דקות, 6 ו-8 דקות. כרגע אנחנו חיים במציאות שבה הירדנים רואים בטרור של חיזבאללה ואל-קאידה וחמאס וכו' יעד לטיפול. והם מאוד מוצלחים בעניין הזה. ושוב, אני אומר, הם עושים את זה לאינטרסיהם, אבל ישראל בסופו של דבר, הגבול שלנו המזרחי, הוא נהנה מהתבונה. עכשיו, מדי פעם אני שומע קולות אנטי-תבונתיים, כך אני קורא להם, בלי לנקוב בשמות פה כדי שזה לא יהפוך לאישי, בוא נהרוס את הממלכה האשמית ונקבל פתרון לבעיה הפלסטינית. זה כמו מצפן. המחה תמיד מכוונת לצפון, אצל המוסלמים אגב זה לדרום, קיבלה, זה לדרום. שום דבר שתהרוס בירדן לא יפתור לך את הבעיה הפלסטינית למי שחי באשליה. בכלל זה לא מתמטיקות פשוטות כאלה שאתה רושם איזה פטנט. מה כן? היה והממלכה השמית תחרב על פי חזונם של כמה אנשים. אני מבטיח לכם במלוא האחריות, גם ב-6 ו-10 דקות וגם בכל שעה של היום, גלי טרור קשים ביותר. הרי בזמנו הגבול בביקה היה חם. משולש הגבולות זה היה אקוויוולנטי לטרור. כל המונחים האלה נעלמו, זה גבול שקט ביותר. עקבה מסגשגת, אילת מסגשגת, מדי פעם איזה רקטה מגיעה לשם, אבל היא בבחינת יוצא מן הכלל. הערך הביטחוני של הקיום, שהוא לא פשוט, של הממלכה השמית עם כל הבעיות, פלוס התפקוד של גורמי הביטחון הפלסטינים, מתוך אינטרסיהם הם, יוצרים מצב שבו אנחנו, ביחד עם היכולות היוצאות מן הכלל שפיתחנו אחרי שנים של סבל, על בסיס שב"כ, אמ"ן, פלוס צה"ל, יש לנו מציאות שהיא בניגוד לכל מה שאתם קוראים ורואים בטלוויזיה, אלימות ודם בכל מקום, לנו יש פה שקט. למעשה זה כמעט הגרף של הטרור, הוא מאוד נמוך. למעשה, אם אני אומר שביהודה ושומרון, אם מישהו רוצה להיות טרוריסט, זה לא מקצוע מומלץ, לעומת זאת פשיעה זה יותר קל. ויש לזה משמעויות מאוד כבדות, זה נותן לנו רווחה כלכלית, רווחה של ביטחון אישי, כל הדברים שכל אחד פה מבין, ואנחנו לא עוסקים כמעט מדי יום בטרור, אבל זאת מציאות שהיא בנויה על כך שבעצם הגבול הביטחון שלנו, כלומר מרחב הביטחון הוא עד עיראק. ואם עיראק היא לא איום צבאי היום, תכף נדבר על זה כמה מילים, אז בנושא של הטרור יש את כל הסיבות מדוע היינו צריכים לסבול מטרור כזה שבא ממזרח, ואנחנו לא סובלים ממנו. על זה הרבה עונים, טוב, זה זמני. כל קיום שלנו בין דקה לדקה הוא כבר הצלחה. אני לא אומר שזה, ומי אומר שזה לא יהיה עוד כמה שנים? רק אני רוצה להתריע מול אלה שמדברים בצורה הזאת, אני חושב שזאת שגיאה. אנחנו מסתכלים בכל סביבתנו, עשרות שנים אנחנו לא מתעמתים עם קואליציה צבאית עוינת. זה בנוי על משטרים מסוימים, זה בנוי על הכרה שחלחלה שאי אפשר להתמודד עם ישראל, וככל שניתן לצפות, זה חדשות טובות, עד כמה שניתן לצפות רחוק, זה לא נראה איום באופק המיידי או הקונקרטי, כלומר צבאות שחוברים מולנו, כמו שהיה כמו שהיה בעבר, בין מציאות ובין דימוי, אבל יש כל מיני זעזועים במזרח התיכון. בשעתו, בערכות המודיעין, וזה לא סוד, כשהיו דיונים על יציבות משטרים, מה שקוראים בצה"ל בדיוני מינויים, כל אחד היה ממשיך בתפקידו. היית אומר, מובארק, ממשיך בתפקידו. אסד האב, ממשיך בתפקידו, בזה היה מסתיים הדיון, והיינו גם מצטיינים בחיזוי, כי תמיד הם היו ממשיכים בתפקידם. היום,
אני אומר לכם, זה די מסובך להעריך מה יהיה למעט הערכה הסתמית שהאי יציבות מתחילה להיות גורם מעצב. עכשיו בואו נסתכל סביבנו, מצרים אנחנו רואים, זה התרחשויות היסטוריות, ועדיין ותמיד מצרים היא מנהיגת העולם הערבי, והחשיבות שלה בשמירת כל ההסדרים הנוחים, גם מבחינה ביטחונית, עם כל הבעייתיות היא קריטית. כלומר, כל עוד שהשלום הזה קיים, משטר השלום עם ירדן יכול להתקיים. היה ויש שינויים גדולים לרעה ביחסים עם מצרים, יש איזו השלכה דרמטית על כל המרחב, כי זאת באמת מדינה, רק מספר תושביה הוא נע בין 85 מיליון לפי גרסה אחת ל-90 מיליון לפי גרסה אחרת, אפשר להתפשר על 87, עדיין זה גדול מגרמניה, פעם תמיד היו משווים לגרמניה ואומרים שהם שואפים להיות כמו גרמניה. היום גרמניה שואפת להיות רק לפחות בתחום הזה כמו מצרים, והחשיבות שלה נותרה אדירה. אבל אנחנו מסתכלים מזרחה, אסד היה סמל היציבות, נראה לי שהתג הזה ניטל ממנו, והוא כרגע עוסק במאבק הישרדות, זה מיעוט של 2.1 מיליון אנשים, מיעוט קטן שנלחם באכזריות ובמעשה זוועה ברוב, במרקם מאוד עדין, יש סכנות שהמדינה הזאת בכלל תתפרק למרכיביה, ויש פה הרבה מאוד אתגרים. כל יום שעובר, אנחנו די מסתכלים בחיוב, ככה נהיה בביטוי קר, אפשר לתת ביטויים יותר אמוציונליים, הגבול רמת הגולן, או רמת הגולן נהיה האזור השקט ביותר במזרח תיכון, אחד השקטים, כמה שזה נשמע מוזר, פה פגז טועה, שם פגז טועה, סך הכל אזור מאוד שקט, אבל זאת מדינה שצברה יכולות, בראש ובראשונה נשק כימי בכמויות אדירות, כל מיני גזים שאני לא רוצה לפרט לפני ארוחת ערב, שתכליתם, אלה כל מיני תכליות אסטרטגיות, אבל היה מאפיין אחד ברור, הם בשליטה מוחלטת של המנהיג. מה החדשות הטובות? נכון לשש ועשר דקות, שזה עדיין בשליטה מוחלטת של המשטר, אבל המשטר עצמו הוא בסימן שאלה. וכאן, כרגע הם תשאלו אותי אם המערכת הזאת היא בשליטה, היא בשליטה. אבל יש כל מיני הרהורים אולי במשטר, האם הוא נלחם, האם הוא נדחק אל המגב, נדחק אל הפינה, מה מצבו. בקיצור, להיות שליט סוריה זה לא מקצוע שהיום הרבה רוצים להיבחר, גם לא דמוקרטית. ויש לו המון מאוד, הרבה מאוד אילוצים וסימני שאלה, כולל קיומיים, כמה זמן הוא יחזיק, מה יקרה בגורלו ומה יהיה בגורל העדה שלו. ולכן האלימות גוברת, האלימות גוברת. סוריה בתהליך קשה, אבל יש שם מאפיין אחד בולט. אין הכרעה. המשטר אחרי שנתיים לא מכריע את האופוזיציה, והאופוזיציה מתחזקת ועדיין לא מכריע. וכל אחד נחוש היום במשחק סכום אפס להכריע את השני. ולכן צפה ועולה שאלת השימוש בנשק כימי. ואם שמתם לב, דבר מרתק, אני לא יודע אם הספקתם לשים לב, שאם תנתחו את ההצהרות של נשיא ארצות הברית, על ההתנגדות המוחלטת שלו, כולל אזהרות לסוריה, אל תשתמשו בנשק כזה שיכול להוציא אתכם מהמשחק, גם לברוב אמר אותו דבר. זאת אומרת, זה מקרה נדיר שבו על סוריה, שהם בחילוקי דעות עמוקים, כל מה שקשור לחציית קו אדום של שימוש בנשק כימי, כל העולם מתעסק עם זה, כולל צדדים כמו רוסיה וארצות הברית שהם מנוגדים בכל הסוגיה של סוריה, אך לא בסוגיה הזאת. ואם אני יכול להעריך, זה על בסיס מידע קלוש, נראה לי שגם האיראנים, גם החיזבאללה, אף אחד מהם לא מוכן שיחצו את הקו הזה. לא מתוך טעמי, לא מטעמים הומניטריים. בוא נאמר כך, אם תשאלו את אסד, יש לך בעיה מוסרית לטבוח בעם? לא, איך יודעים את זה? זה מה שהוא עושה כל היום. אבל השימוש בנשק כימי יש לו משמעויות, ובינתיים החדשות הטובות שנשמרת השליטה וגם לא משתמשים, אבל פה אנחנו נמצאים עם מערכת נזילה מאוד שצריכים גמישות מחשבתית, ערנות ותשומת לב כל רגע לראות אם בסיס הנתונים הוא אכן תקף לעומת מה שהיה לפני 10 דקות. יחד עם זאת, מבחינת איום צבאי, היום צבא סוריה הוא לא לבנה באיום צבאי ישיר בילטרלי בין סוריה לישראל, וגם לא חלק מקואליציה עוינת, כי פשוט הצבא הסורי, מדי פעם אנחנו שומעים על ירי דווקא לאוכלוסייה שלהם ולאו דווקא אצלנו. צריך לומר שסוריה תחת בשאר אסד, יותר מחאפז אסד, אני לא מסכם עוד קווים לדמותו, רק במאפיין הזה שאני רוצה להסב תשומת לבכם, הם הפכו לנדבך מרכזי בהתעצמות של הציר האיראן אישי מול העולם האיסלאמי. רק אסד המנוח ידע לשמור על איזונים, שהפכו אותו במעין מדינה ערבית חזקה בתוך מערכת סונית ערבית רבת עוצמה. זה הנוכחי, הבן, ניכר את עצמו מן העולם הסוני הערבי ומעולם המוסלמי,
והוא נשען רק על איראן והחיזבאללה. זה חדשות רעות כל עוד שהוא היה חזק ועסק, ולמעשה נחצו שם הרבה קווים אדומים בסיוע שהוא היה מוכן לתת לחיזבאללה, מבחינת אפילו מה שאבא שלו היה אומר. היום, אם הוא נחלש בצורה משמעותית, לפחות אפשר לומר, יש איזו השלכה על הביטחון העצמי של חיזבאללה. חיזבאללה יש לו הרבה מאוד שיקולים, הם לא אומרים אותם בכל נאומי ההתפארות שהם אומרים, אבל אני אתן לכם דוגמה, הם לא רוצים שבמצב שהסונים, אפילו לא בלבנון, יחשבו שהם לא לגיטימיים כמערכת בתוך לבנון. זה מאוד חשוב להם כחלק ממעטפות הביטחון. החלשות של סוריה יש לה משמעות. לכן יש פה פנים לכאן ולכאן, זה מחייב כושר ניווט מיטבי במין לג'ה כזאת כמעט בלתי אווירה. לא רק, צריך גם להיות מדודים מאוד בדיבורים, אנחנו לא צריכים להיות בחזית של זה, העולם עוסק בסוריה בצורה אינטנסיבית, אבל בהחלט צריך, כמו שאומרים, באמירה שגורה, לפקוח עין. החלפת המשטר, קורה למדינה או לא? שאלון אמריקאי או... תראה, בואי נגיד לך משהו על זה. קודם כל, התבונה מחייבת שאנחנו לא נביע דעה כזאת בפומבי, בטח לא אם אתה שייך למערכת שמשלמת משכורות של המדינה. למה? כי אתה יכול בדיוק לגרום, הרי התבונה היא גם כחלק ממרכיבי הכוח. לא כל דבר אתה יכול לשנות, אתה בהבל פה יכול פתאום, לא שאני מייחס כזה משמעות לעצמי, אבל אני אומר באופן כללי. אני דווקא מרוצה מאוד, ואני מצטרף לזה שאנחנו לא מדברים יותר מדי, למשל תשובות לשאלות כאלה, כי אנחנו לא צריכים לאחד אותם ולא צריכים לספק תחמושת לגורמים. אני תיארתי את אסד, צללים ואורות, וכל אחד מבין פה, פה יש ציבור איכותי, מבינים בדיוק. החלפת המשטר, בדרך כלל הרבה פעמים שאתה מחליף מישהו, מה לעשות, תמיד בא איזה מישהו גרוע ממנו במזרח התיכון. אני מתכוון בעולם הערבי והאיראני ואחר, וחיזבאללה, כל מיני מנהיגים. אנחנו צריכים מאוד להיזהר, לא לתת תשובות על שאלות כאלה בפומבי, לעשות הערכת מצב, והגעתי לקצה גבול היכולת שלי לומר. רק אני אומר כך, התמיכה של סוריה באיראן ובחיזבאללה, כולל זה שכשאנחנו הרסנו להם את הרקטות האיראניות ב-2006, בלבנון השנייה, הם ירו רקטות ארוכות טווח לחיפה, לקריות, לטבריה אפילו, זה היו רקטות סוריות, והשיתוף פעולה הוא עצום. בלי סוריה, שמשתפת פעולה ויוצרת אפילו רצף טריטוריאלי, מה שהיה להם נוח, מה שלא יהיה אולי בעתיד, איראן, סוריה, אווירי, קרקעי, עד לבנון, זה יהיה מאוד קשה. אבל, אני רוצה להפנות תשומת לבכם, שבמציאות הכאוטית שנוצרה בסוריה, קם זווארי. זווארי הוא דוגמה לתיאוריה שאפשר לחלוק עליה אם לכל אחד קם רע ממנו. בן לדן זה סמל הרוע. אבל בן לדן, אני מפנה תשומת לבכם לחקירה של אלשייך, שהוא הקצין המבצעים של אל-קאידה. אז הוא אמר בחקירתו שהביאו לו תוכנית להרוס את אילת עם איזה F-15 גנוב מחיל האוויר הסעודי, כי בכמה טונות פצצות שיש לו אפשר למחוק את אילת. אז בן לדן אמר לו, איפה זה אילת? מה זה אילת? אני לא מתעסק פחות בניו יורק. אם ניו יורק תחרב, אילת כנראה גם תיעלם. זה סוג אחר של חשיבה גלובלית. מי זה יורשו? דוקטור זווארי, כרגיל רופאים כאלה, והוא אומר, חשוב מאוד להתחיל דווקא עם ישראל. לכן חשוב שאל-קאידה תחזור לסוריה. עכשיו, מה קורה עם אל-קאידה בסוריה? נכון לרגע זה. נכון לרגע זה, אל-קאידה שנתמך על ידי סוריה, שרצחה חיילים אמריקאים ואחרים בעיראק, אותו אל-קאידה היום מכה בסוריה, נכנס לחלל הריק שמותירים, שנפער בתוך המערכת הסורית ההולכת ומתכרסמת, וזווארי אומר, זה רעיון מצוין, בואו נביס את אסד, הוא לא המטרה, הוא האמצעי שנוכל לסלול את הדרך לישראל. עכשיו בואו נעשה תמונת מצב אל-קאידה היום. בלבנון היה גוף אל-קאידה שנקרא פתח אל-אסלאם, הם גם, באל-קאידה, בניגוד לארגונים אחרים, אין להם שיקולים מדיניים. תגיד, אין להם בעיה להרעיל פה את כולם, אם הם יכולים. זה בעיה של יכולת. לכן הם ניסו לעסוק בהרעלת מים ודברים כאלה, הם הובסו. על ידי מי? על ידי חיזבאללה. כי חיזבאללה לא מוכן לוותר על החלקים שלו במונופול של האלימות ולתת אותו לאל-קאידה. מאחר והם יריבים, למרות שבאיראן, אתם יודעים, פעם הם תומכים בהם, פעם הם מתנגדים להם, זה הכל מניפולציות, אבל בבסיסית הם אויבים. בקיצור, אל-קאידה הובס, לכן הוא לא קיים. בסוריה, שתמכה באל-קאידה, לא ניתן היה להעלות על הדעת שהם יהיו פעילים בסוריה. והיום לא ניתן להעלות על הדעת שהם לא יהיו פעילים, אם אני משלב את הכוונות שלהם, את ההצהרות של זווארי, ושאני רואה מה קורה בשטח.
הם מנסים בפירוש להפוך את סוריה הנחלשת לבסיס. לכן זווארי יש לו תפיסה הפוכה מבן לאדן. שניהם שנו את ישראל, אבל הוא מוכן להתחיל עם ישראל. ויש, אנחנו רואים, מנסים לקבוצות כאלה בסיני, ירדן, לא מצליחים לפעול בגלל היעילות של הירדנים. אבל הם מקבלים עזוז אל-קאידה דווקא עם מה שמתרחש בסוריה, כי זה כמו גוף נחלש, שהמערכת החיסונית שלו נחלשת, והראשון שמנצל את זה, זה אל-קאידה. אלה היו הסיבות שלא הענה לשאלה הפשוטה, כן או לא. זה הנמקה מכובדת, או פחות מכובדת. אני רוצה להמשיך ולומר כך. יש לנו המון אתגרים, אפשר להרחיב על זה כמובן, טורקיה. טורקיה הייתה בעלת ברית מאוד חשובה של ישראל. הם לא אויב שלנו. יש שם שינויים מפליגים, היסטוריים, שאפשר לדבר על זה פה, במגבלת הזמן שיש לי, אני אשתמש בזה כתירוץ לא לעסוק בנושא הרגיש הזה. אבל אם מסתכלים על חזון בן גוריון, על תפיסת העולם שלו, של מדינות לוויין, הייתה לנו ברית מאוד אדוקה, חלקה הגדול נעלם. אנחנו כרגע במצב, אנחנו צריכים לעשות הכל שהם לא יהפכו לאויבים, יש לנו יחסים מסחרים איתם, יחסים כלכליים, טרקיש איירליינס, כל הטיסות מלאות עד אפס מקום, מכל מיני סיבות. טורקיה היא בעלת חשיבות אסטרטגית. התודעה על העניין הזה, אני חושב שהיא צרובה עמוק. זה עניין של איך מתמרנים את זה בסופו של דבר. עצומה. המגזר הפרטי, המגזר העסקי, תקרא, זה נתונים שמתפרנסים בעיתונים, מאוד מרשים. מאוד מרשים ואין נגיעה בדבר הזה. ויש לזה המון היבטים, חלקם יותר ידועים, חלקם פחות ידועים, חלקם פחות ידועים כי זה לא מעניין, וחלקם פחות ידועים כי לא עוסקים בזה. אבל צריך לזכור את זה תמיד. יש לנו גם כמובן את המים הכלכליים, שזה סוגיה שתתפוס פה מקום, לצד היתרונות הכלכליים, יש לזה הרבה מאוד אתגרים. אני רוצה לומר משהו על ארצות הברית. ארצות הברית, היחסים הביטחוניים איתה, יש כל מיני גרסות, אני קורא בתקשורת, וכל מיני תיאוריות על ארצות הברית, לפחות אני יכול לשקף מנקודת מבט ביטחונית, אלה יחסים ייחודיים, וזה בפירוש אפשר לקרוא לזה, למרות שאפשר לשמוע את זה גם מהרבה אנשים אחרים, כמובן זה עמוד תווך בכל ההיבטים, גם בהיבט של התמיכה האסטרטגית, שיתוף הפעולה, הדיאלוג, הנשק, ההבנה. בנושא הביטחוני לא חל שום שינוי בשנים האחרונות, ואני מסתכל על העתיד, גם כן אני לא רואה שינויים, ועדיין כדאי שנזכור שארצות הברית היא עמוד תווך מרכזי בביטחון הלאומי שלנו, ורק על זה אפשר לתת פה הרצאה שלמה, אפילו בניסים שיש לנו, כמו, או לא ניסים, כיפת ברזל, יש להם חלק כבד, אני חושב שאנחנו גם צריכים להיות מלאה הרחב תודה. אני אומר את הדברים הבנליים האלה, כי חשוב מדי פעם להזכיר אותם, בוודאי בסקירה אסטרטגית. במשפט עוד יותר קצר, לישראל יש יחסים מאוד מפותחים, מדינות מסוימות באסיה, אנחנו כאן נעשה פרטים, זה מכפיל כוח ביטחוני, מדיני, אסטרטגי. יש לנו איזה מזל שבתרבויות המזרח יש איזו תפיסת אהדה בלתי, זאת אומרת, לא מובנת לפעמים לחלק מאיתנו שנגועים בשנאה עצמית, אבל היא מדהימה כשאתה נתקל בזה. זה פשוט שילוב של הערכה, הערצה. איך אמר לי פעם גורם סיני בכיר, איך זה יכול להיות שעם קטן כל כך, שהוא בקושי עיר פה, או שתי ערים בינוניות, זוכה כל כך הרבה פרסי נובל. עכשיו, זה רק סמלי, זה הערכה מאוד עמוקה, יש לזה גם תרגומים ביטחוניים שונים. אני רק רוצה להזכיר לכם את זה בלי להיכנס לפירוט. אנחנו מסתכלים פה על המזרח התיכון לאן הוא הולך. בינתיים הזכרתי שאני, זאת אומרת, יש פה הרבה מאוד הפתעות, יותר מדי הפתעות, הרבה מאוד תופעות. יש חיבור בין הרחוב למשטר, דעת הקהל, זרמים, זרמים דמוקרטיים, האם באמת תהיה דמוקרטיה. בסופו של דבר, אבל יש גם משקל, ניקח את החמאס. יש כאלה שסבורים שאפשר להגיע עם החמאס, שהוא חלק מהאחס, נגיד לקיום או לשלום. בתפיסת העולם שלהם, לישראל אין זכות קיום. היא וקף, כלומר אדמת קודש. מה שקרה ברשות הפלסטינית, שהתפצלה לשניים, ואני מדבר מנקודה צרה מאוד. נניח שמחר ראש הממשלה חותם על הסכם שלום במעטפה חתומה עם אבו מאזן, החלק השני, שהוא תופס אותו כחלק אינטגרלי ממה שהוא קורא פלסטין, הוא חמאסטן, בשום אופן לא יסכימו
לשום הסכם שלום איתנו, לשום הכרה או מה שקוראים תנאי הקוורטט, זה טבוע עמוק בתפיסה הדתית לאומית. הם מוכנים למה שקוראים הודנה. הודנה זה תמיד, אני רוצה להדגיש את זה, הודנה או תהדיה, שזה בדודה של ההודנה, זה הכל, אם תקראו את ההיסטוריה, זה הכל, אם אני אתמצת את זה, זה הפסקת אש או הפוגה, כמו שהיו קוראים את זה במלחמת השחרור, חד צדדית כתוצאה מהערכת יחסי כוח, שתוקפה הוא עד שמעריכים שאין לה תוקף. וזה הרקע לכך שתקפו אותנו אחרי שהיה תהדיה מאוד מפורטת בעבר, וזה הרקע להתקפות עכשיו. מה שקרה הוא שאנחנו, תחת המשטר ההודנה, היו תוקפים אותנו מעזה, היינו פונים למצרים, המצרים היו מרגיעים את זה, אבל בזמן האחרון מה שקרה, התקפות תחפו, כי הם העריכו שאנחנו לא חזקים, וכשהפסקת האש הייתה נכנסת לתוקפה, זה היה אחרי 200 רקטות, ואז הדימוי שלנו אצלם היה של חולשה, ואז ההתקפות תחפו, עד שהפכו לבלתי נסבלות. מה זה אומר ברמת העומק האסטרטגי? זה אומר שאתה יכול להגיע למשטר רגיעה, אבל תמיד על בסיס עוצמת צהל, על בסיס הדימוי של היכולת שלך להרוס את חמאסטן, וכל עוד שזה בתוקף, זה גם מאפשר הסדרי רגיעה. הכי טוב בחסות מצרים, שהיא עדיין המעצמה הזהירה, והכי חשוב שזה יהיה עם מצרים ולא עם החמאס, ומי שחושב שהחמאס, כאילו כמו אשף, אני לא נכנס לזה כי אין זמן, יכול להגיע איתנו, או רוצה להגיע איתנו להסדר שלום יציב, כביכול, כי משעל אמר שהם יסכימו למדינה גבולות 67, זה תמיד מופיע בכותרות העיתונים, שאתה מנתח את התוכן, זה בכלל לא כך, ומדובר רק על שביתות נשק ועל הסדרים זמניים, שתכליתם לסלול את הדרך תחת מערכת שלמה של קודים ומשותפים שהם שמים לכך שלא נהיה. זה המצב, לזה אנחנו צריכים להיות ערניים, האם גורמים כאלה תופסים כוח, כי תפיסת הזמן שלהם היא שיש זמן להשלים את זה. גם אם זה ייקח עוד שנה, עוד שנתיים, עוד חמש, עוד 15, עוד 20, עוד 30. זה כלום. 30 שנה עוברות כעבור 30 שנה. שאלה מה קורה אחרי 30 שנה. וזה תנועות עם ותק די גדול. אם אני אסכם, מיד אני אענה לכל שאלה, אם אני אסכם את ההצגה הקצרה הזאת, המתומצתת, וגם מתוך הנחה, מתוך התחשבות בכם שאתם כבר מותשים, אני רוצה לומר כך, יש לנו... זה תשאל אותי, אז אני אענה. תן לי להנחות את עצמי, כל עוד שאני יכול. זה גם זמני. אני רוצה לסכם כך. יש לנו מצב מאוד סבוך, זה ברור, ויש לנו הרבה מאוד נכסים שאנחנו צריכים לשמור עליהם. קודם כל, אין איום גרעיני מולנו, נכון, ל-18-29. סוריה ניסתה, ויתרה, לוב ניסתה, ויתרה, איראנים בעצם, הם מפתחים את כל היכולות להיות מסוגלים לפתח נשק גרעיני, הם נחושים להיות מסוגלים, בחפוף להחלטה. בעצם, אבל הם לא מעיזים לחצות את הקו הזה בינתיים, כי הם חוששים מכל מערכת התגובות שתתלווה לזה. בעצם, חמנאי רוצה להיות במצב שבו הוא לוחץ על הכפתור, והוא שואל בפרסית, "Can we?" תשובה היא, "Yes, we can," בפרסית. הוא גם עזרי, אז זה יכול להיות גם בעזרית. אני הסברתי, למרות שזה חוזר על עצמו בכל הזוויות, הערתי כמה זוויות, איראן, גרעין, מדינה עוינת שמצהירה בגלוי על כוונות להשמיד את ישראל בצירוף יכולות כאלה, עם כל המשמעויות האסטרטגיות, בלי לגעת בדבר עצמו, זה דבר שעדיין ותמיד צריך לשים אותו בראש מעיינינו למנוע. שתיים, אין לנו כבר עשרות שנים קואליציה עוינת, על בסיס משטרי השלום, הישגי צהל כמובן, בראש ובראשונה, ואחרי זה השלום, מלחמת יום כיפור, מאז אין לנו את זה. אנחנו צריכים להיות עירים למתרחש במזרח התיכון. לטווח של השנים הקרובות אנחנו פטורים מזה, כלומר יש לנו מספיק זמן להתכונן לתהפוכות. לא תמיד מנצלים את הזמן, אבל ניתן לנו הזמן להעריך נכונה לאן אנחנו הולכים. שלוש, שני סוגי טרור הובסו כאן. לא הזכרתי את זה, טרור דרך הים, על בסיס מודיעין מדויק ופעילות מוצלחת של הצבא, אני שם נקודה, וטרור המתאבדים, שזה בעצם טילים מונחים אנושיים הכי זולים שיש בשוק, שפוגעים תמיד במטרה, שזה אזרחים, מסעדות וכו', וההשלכה שלהם הייתה עצומה. זה הובס אחרי שנים שלא הצלחנו, על בסיס מודיעין מדויק, על בסיס תודעה, על בסיס הרתעה, על בסיס יכולת תאום בין המוסד, סליחה, בין אמן שבק לצבא, ויש לזה מעטפת שציינתי אותה פה, שהיא מאוד חשובה, כל יום חייבים להתעורר ולחשוב איך עושים שתישמר, בראש ובראשונה, מערכת
נקרא לזה, היתרונות והאיכויות הביטחוניות של ירדן, והצד הביטחוני של הרשות, אני לא נכנס לצדדים אחרים. היחסים המיוחדים הביטחוניים עם ארצות הברית חייבים להישמר. שאר האתגרים, כמו שהזכרתי בטורקיה, חייבים ליצור כל דרך יצירתית, וסוריה חייבים לפקוח עין. כרגע בדברים הכי מרכזיים החדשות הן לא רעות, אבל זה יכול בהחלט להשתנות. כלומר, עד עכשיו, ובזה אני מסכם בחצי שעה שהוקצתה לי, אני מוכרח לומר לכם משהו, למרות זה נשמע מוזר, חיינו כמה שנים בשנים האחרונות בסביבה הביטחונית הנוחה ביותר מזה תקופות ארוכות. אבל זה כמו מזג אוויר, שתחזית מזג אוויר אומרת שיש עננים כבדים באופק. בשונה ממזג אוויר, יש לנו השפעה על המתרחש. תודה רבה. כל שאלה שיש לכם בזמן שמוקצה לי, עד שיציק אומר לי ללכת, אני מוסמך לענות. כן, מה שאלת? מה פירקת? מה אתה רוצה לדעת? שטח, אוכלוסייה? עוד פעם לחזור עליה? אין בכוונתי לעשות את זה. כרגע במצרים יש התרחשויות בעלות משמעות אדירה. כרגע זה הופך לעניינים פנימיים. זה לא נבון להתייחס לזה ברמה הפומבית. לא התייחסתי להרבה דברים, לא התייחסתי ללוב, רוסיה, עיראק, אפגניסטן, פקיסטן. יש לי פה, אני יכול לתת פה עוד 4 הרצאות רצופות. על עיראק, בואו נתמצת את זה כך. חדשות טובות. עיראק הייתה איום צבאי על ישראל, לא משנה איך מסתכלים עליה. התפיסה של סדאם, צבא גדול וחזק, משתלם בכל קואליציה, מאז מלחמת השחרור. יכולות ביולוגיות כימיות אדירות, יכולות גרעיניות. טופלו על ידי מי שטיפלו ואיך טופלו, הכל ידוע, היא לא איום צבאי. כרגע זאת מסגרת שנלחמת לשמור בכלל על המסגרת הפורמלית של עצם קיומה. היא כמובן חממה לטרור מכל הסוגים, יכולה להיות מסוכנת בהיבטים של הטרור, אבל לא בהיבטים של האיום הצבאי, יש לזה חשיבות עצומה. כן. כאן. בבקשה. בוא, לא, לא. בוא נגיד לך משהו. אין אף אדם, אני מקווה, שסבור שהוא בעצמו יכול לחולל שינויים היסטוריים. יש אנשים שיודעים לתאר יותר טוב את המציאות ופחות טוב את המציאות. יש כאלה יותר חשיבים בתהליך קבלת החלטות, אבל אף אדם בודד, לא משנה. אני גם לא בטוח, אני חושב שאתה בטח מתבדח איתי או משהו. אדם בודד, לא משנה. אני לא שמעתי דרישה טורקית, אגב, לפטר אותו. טורקיה זה מעצמה אזורית, היא לא... זאת אומרת, קיצור, מציע לך לחזור בחמש שלה. כן. אפשר בבקשה? כאן. נתנד ימין שלך. ימין שלך. איפה? פה. כן. דובר כאן על פאג'ר, על פאג'ר. אני הייתי רוצה לשאול... על פאג'ר? פאג'ר, כן. אני הייתי רוצה לשאול על חג'ר. משום שאתמול ראיתי טלוויזיה, ושמעתי את אבו מאזן אומר אבדן על בנייה ב-E1, אבל התרגום התעלם לגמרי ממה שאני שמעתי בבית כשאמרו לי אבדן. האם יכול להיות רגע, מה התרשמת, מאבדן או ממה? מאבדן בהחלט, בצד אחד. מצד שני, על כך שכל אלה שלא יקבלו משכורות ברשות הפלסטינית, אולי אין להם פאג'ר, אבל יש להם חג'ר. האם הם השתמשו בו? האם אתה סבור שעלולה לקום התקוממות עממית קרוב מאוד אל הגבול שלנו שלא תיארת אותו בשיחה המרתקת שלך? תראה, חג'ר זה אבנים, אם יש לא יודע. האבנים לפחות לא נוצרות באיראן, שזה החדשות הטובות. תראה, התשובה היא כזאת. תמיד אתה יכול לצפות שתהיה התקוממות עממית, שזה לא צריך שום כושר הערכה. ברגע שאתה אומר את זה, באיזשהו נקודה, זה יכול להיות או נכון או לא נכון. למעשה, ה-E1, אין פה החלטות מעשיות ברגע זה, צריך להדגיש את זה. הוא מדבר על יישום של ה-E1, הוא לא דיבר על ההחלטות. לכן, זה כרגע לא בעצם על הפרק. כרגע, אני מתכוון מבחינת מעשית, מבחינת האיומים שלו. הוא אמר, אבדן,
הכוונה היא שלא יבנו שם באי אחד. זה מה שהוא אמר. אף אחד לא אמר שבונים, זה פעולות ביוקרטיות של הליכי תכנון. הוא לא דיבר על זה, הוא לא דיבר על מה שמדובר היום. הוא דיבר על יישום בעתיד. שתיים, שמדברים על, אתן לך דוגמה, על פגיעה בלגיטימיות שלנו, זה כמובן דבר חמור. הוא למשל אמר שאנחנו מבצעים פשעי מלחמה בעזה. שזה דבר מקומם מעין כמותו, איזה פשעי מלחמה. מעולם לא הפעילו טכנולוגיה ברמה כל כך מרשימה. אני לא מדבר על כיפת ברזל ועל פגיעות מדויקות באתרי הפאג'ר. גם כדי להימנע מפגיעה באזרחים. אני כבר לא יודע היום מי עושה כאלה מאמצים בשביל להימנע. את זה הוא היה צריך לשבר. ברגע שהוא אומר דבר כזה שהוא שקר, שבעצם נועד לפגוע בלגיטימיות ולהסיט מדינות מתורבתות בחיוצא בזה, אלה הממדים היותר מסוכנים כי הם לא אבנים. אבן, אתה מרגיש אותה שאתה נפגע. יש אבנים יותר מסוכנות. ולכן, אני, לגבי אבדן, אני ממליץ לראות את זה כתרגום שהוא אמר, לא יקום שם, וכרגע לא מדובר פה על הליכים תכנוניים בתוך משרדים. לא יודע, זה אתה מומחה יותר ממני. אני מדבר על מה שבאמת מדובר. ולכן, אל תקשור לי אבנים עכשיו, התקוממות עממית. עובדתית, אני ממליץ לא לקשור את זה, כי זה לא על הפרק. כן. שתי שאלות פה מאחורה. שאלה אחת, פה מאחורה, שורה אחורה. אני אתן לך, אני אבטיח שאתה תוכל לשאול. כן, סליחה? איפה אתה? כן, מאחורה. רחוק מדי. רחוק מהעין, קרוב אל הלב. הגידול הדמוגרפי הערבי בארצות אירופה, שלאחרונה גם עלה לכותרות, איך הוא משפיע על התגובה של מדינות אירופה ועל היחס שלהם לקונפליקט שלנו פה, ואם הרגשנו את זה במבצע האחרון, שהם כאילו התרקחו. במה התגשנו? אם הרגשנו כאילו תגובה יותר רכה מבחינתם בלחץ הבינלאומי שמפעילים עלינו, כי הם כאילו עכשיו נחשפו לממדים של התופעה על בשרם. ושאלה שנייה, אם היה עלייה, אם הורגישה עלייה בניסיונות... אתה רוצה שאני אשאיר את הנתון או שאני אשאיר לאיזו שאלה? כי לא הבנתי. השאלה שלי ככה, האם מדינות אירופה עכשיו חווים את התרבות האסלאמית הערבית בתוכם, בריטניה, צרפת, דנמרק, בצורה שגורמת להם להתייחס אלינו בצורה יותר רועדת, האם זה הורגש כבר במבצע עמוד ענן, או שזה בכלל לא שינה שום דבר בגישה שלהם כלפי הקונפליקט שלנו? ושאלה שנייה, אם בעמוד ענן, האם הורגש עלייה במוטיבציה שלהם לייצר פיגועי התאבדות בתוך הארץ שלנו והם פשוט לא הצליחו, או שהם לא רצו להשתמש בכלי הזה? התשובה הראשונה היא קלה, זה לא רלוונטי ל-1835. המדיניות לא מושפעת מזה. זה דבר רב חשיבות, אבל זה לא לעכשיו. לגבי הדבר השני, הוא קשור להצלחה שהצבעתי עליה. ההצלחה בטיפול בטרור מתאבדים על בסיס מודיעין מדויק, יכולת מבצעית, תודעה והרתעה, הייתה כזאת שזה לא הניע גל כזה עכשיו. אני לא מדבר שאין כאלה שרוצים אולי בסתר ליבם, אבל זה לא קרה בצורה פשוטה, אני אומר את זה. כן. בבקשה, עכשיו אני אבטיח. רציתי לשאול, מקובל שהשורש של הסכסוך זה הבעיה הפלסטינאית, ומוסכם על ידי כולם כמעט שלא יהיה שלום בינינו ובין הפלסטינים, אלא רק הסדרים. אני לא יודע אם זה בתחום הצבאי, אבל האם לא צריך לשאוף להגיע לכמה שיותר הסכמים עם ההנהגות הפלסטיניות, אם זה החמאס או אם זה הרשות, ועל ידי זה למנוע את העימותים, כי הם יכולים להיות הגפרור שיצית את כל הלהבות. אז קודם כל, התיאוריה שזה רק הפלסטינים, היא עומדת במבחן המציאות. יש לך משטרים ושינויים שברור שלא ירצו לדון איתך. שתיים, אני ניסיתי להסביר כמיטב יכולתי, יכול להיות שנכשלתי. החמאס מייצג תפיסת עולם מאוד ברורה. אתה מזכיר לי, זה כמו, נניח, אני אראה איזה מישהי יפה ואני ארצה להתחתן איתה, רק אני אתחיל בסדר פעולות הפוך. קודם אני אזכור אולם, אחרי זה רב, אחרי זה אני אשאל אותה. ואז אני אקבל עם גינת ליבי סתירת לחי, או תלונה על הטרדה. החמאס אומר לך בפירוש, הם ישרים, לא יהיה שלום עם ישראל, לא יהיה הסכם, לא יהיה שום דבר. יהיה תהדיות. תהדיות אתה מגיע, אתה תגיע גם עכשיו. איך אתה מגיע? מודיעין מדויק, פגיעות מדויקות של חיל האוויר, עבודה מבצעית יוצאת מן הכלל, כיפת ברזל, כל הדברים האלה, כרגע בחישובים האם כדאי לפעול או לא. זה רק המקל, אולי גם גזר. רגע, זה כרגע. המוטיבציות נשארות C, קונסטנט. המוטיבציה להפעלה היא משתנה בהתאם לנסיבות ולהערכת כוח. הסדר שלום
אני חולק איתך מידע מאוד מסווג שמופיע בכל אתר אינטרנט בחמאס ובכל דרשה של כל מטיף. הכל מסווג, רואים את זה כל העולם. לא יהיה ולא יקום, כך הם אומרים. האם אפשר להתעלם מזה? אפשר. האם רצו להתעלם מזה? לא. אני שואל אם אפשר גם משהו, בהסדרים גם נותנים משהו. מה זה? זאת אומרת, לא רק... הסדרים היה לך תהדיה והיה לך עודנה. שנייה. כן. אם אפשר ללכת שקצת להקל עליהם, זאת אומרת, יותר מעבר סחורות, יותר פתיחות וכל זה, וזה, ועל ידי דברים שיהיה להם טובים, למנוע מהצד השני... אנחנו מקלים עליהם, תקשיב, המעברים פתוחים כמעט כל דבר, אין רעב, אין צמא, למרות שזה משטר עוין וכו'. בסך הכל אני חושב שעושים מערכת שלמה של הקלות. האם זה מוערך לעומק? כנראה לא. עוד שאלה אחת אחרונה, ובזה אנחנו מגיעים לסיום. מה יהיה? יהיה טוב. כן.